מה קורה חברים יקרים? כאן זיגזג זונג באולפן הרב של זיגי, ולפני שמתחיל הסרטון רציתי להזכיר לכם שכל השידורים קורים ומתקיימים בערוץ השני זיגי, חמוד, שם יפה, קצר. בכל מקרה, קישור פה בתיאור, לכו תירשמו ותפעילו פעמון. בסרטון של היום אני רוצה להראות לכם גיימפליי מהעדכון החדש עם הסקין החדש, קניתי גם את הסקין הכוכב, גם את הגליידר שלו וגם את הפיקקס שלו, באמת שווה כל ויבקס שהכנסתי. מה אני אעשה? כי הגעתם למטרה, אז הכנסתי ויבקס. בכל מקרה, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, וכמובן תרשמו לי פה בתגובות אם היה שווה בכלל לקנות את הסקין, ומה אתם אומרים לגבי עדכון. דרך אגב, חזר הבאונס פד, מי שאהב אותו בעבר, הוא חזר, כן. בכל מקרה, בואו נגיע לאיזה 7-8 אלף לייקים, כי אתם מתקתקים חמודים היום, אה? אה? אל תשכחו, קוד בחנות זיגי, אוהב אתכם, שתהיה לכם צפייה מענת אותכים. לפני שמתחילים אני רוצה רק להראות לכם בקטנה, באמת בקטנה, את העיר החדשה ומה הקוין המטבע החדש עושה. מה זה? כן? אחי, מה זה? זאת לא עיר, זה מושב, זה כפר. לא, אני לא מאמין ש... הנה, אני רואה כוכבים. זה לסקין שלי, אחי... מה? יצא לי סקארל, אחי. מה? לקחת את זה ולתח הסקארל? כן. אוי, נו באמת. קצת נלוואל חמוד. יש לי גרפלר גם בשבילך. עוד פעם חוצה. פגעו 22 ו... אני עם שוטגן, אני מפוחד. מה עשו? עשו משהו ליריות, אחי. אמרתי לך שעשו משהו ליריות, אני אומר לך שעשו... ליריות עשו משהו. יש פה בן אדם, יש פה בן אדם. הנה, פה מולי. פגוע 90. לא 90, 90. שיל. אחי. מה, הוא פשוט... הוא פשוט... עצר, לא היה אכפת לו מכלום. רגע, רגע, הלו, הלו! מה, מה עשיתי? אללה, הנה, לבו כל החזירות יתר הזאת. לא. הנה, אחי, אני אצלו. אובה, אבוי. שים עליי דברים. הרג אותי והרגתי אותו, אחי, ואני מת. איזה בס, אני אשרף, אחי. כן, אבל יש פה עוד מלא אנשים, נו, מה הקטע? לא יודע, אחי, תהרוג אותו ותרים אותי. או, הוא בנוק, תאר, הוא בנוק שם, אבל הוא בנוק. זה חבר שלו? מה? נוק, מה? זה לא חבר שלו, אז. יש פה אחד בנוק. פה, פה, בנוק, פה. אימאלי אחי, אימאלי, הלו, הלו. תרים את הקלף, רק לזה, תרים אותי, יש לך גרפלר פה, מהר, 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 למעלה גרפלר. תרים אותי, קח גרפלר אחי, קח גרפלר, קח גרפלר. איך אני יכול לקחת גרפלר? קח גרפלר, זהו, רק. זהו אחי, לך עכשיו, תעופף עד לשם. מישהו מתעופף לפה, מישהו מתעופף לפה. פה אצלי, פה אצלי. אני גם. נוק. מת. טוב אתה. הם נלחמים שם. נלחמים למעלה למעלה. אין לי גרפלר. יש לך הכל? יש לך נשקים? לא, אין לי בניות. קח טקטיקל. בניות יש לי 200. יאה, בן אדם! תגיד, תראה לך. פגוע 90. שיל. פגוע? פגוע 100? תחי, אם לא הייתי נופל. בן אדם פה למטה. כן, שמעתי, אבל... נופ. לא! בואי, כמעט נפלתי! מה זה, מה עושה? איזה כושל! נוק, מת? פאק, אין לי כלום, אחי! איפה האנשים פה? מה נפגע? כמובן. יורים בפקטורי. בוא, בוא, יורים בפקטורי. כן, אני רואה את הלאגים, אין מה לעשות, אני מתעלם מהם. יש פה אנשים בפקטורי, אחי. הכל פה מותגים. הנה, הנה, פה, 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 למטה. אוקיי. הנה, על רב, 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 אבא, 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 אבא. די, נו, אני לא... וואו, וואו. תגיד, תראה אותו, תראה... מה זה? סופרמן. הוא על העץ. איפה? על העץ הזה. מה, אתה רציני, הוא אפס, אין לו שילד. אפס HP, אפס HP, one hit. לא, מת. מת. דד. מה יש לך אומר? אנשים, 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 אנשים. סאוט, סאוט, סאוט. אני שומע, אחי, שמו לי פה 200 אלף דברים כאלה. פגוע, פגוע 100. פגוע 100.
פגוע 100? זה פגוע 90? פגוע 100, פגוע 100. איך פגוע 90? איך 90? ועליך. הוא פגוע 100, תפוק אותו. מה זה? מה יש לי, נו? הוא היה פגוע, אבל הוא שם שילד בפני. מת. מרפד! גם לי, הוא... שתי בפאונסטר, שתי לנפד. עוד אנשים, פרח, אה? הרחוק פגוע 60? אני פגוע ארגז. אין לו שילד הרחוק. איפה אתה ישפגות לי, אחי? מה? איפה הוא? נוק. החבר שלו ברח. החבר שלו ברח עם לנטפד. לכיוון איני. איני. וואו, איזה בעייתי זה עכשיו. איני, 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 הוא שם, הוא שם, איפה שם דורס לנו. ראיתי. זה לא נראה לי הוא, אבל בסדר, זה מישהו אחר. דו, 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 דו. הוא נתקע בעץ. הוא נתקע בעת, עוד היה חייב לעוף נמוך. Celebrations, this is celebrations, party. היי, אני באתגר הזהב, אחי. אתגר הזהב? אתגר הזהב. Lunch bounce. Lunch bounce. סוכה! זה גרוע. אחי, זאת השיטה הכי מטומטמת שעשית. למה עשית את זה? הולכים על הפינה, לא! ככה אחי, ככה אני אוהב את השיטה הזאת. יש פה עץ. פגוע 36? יש פה עץ. אפס HP. אני. עם פטיש. על הבוק. אפס HP? אפס HP אין לו שילד? הם שני אנשים? ירו בי מרחוק. אחד בן... נייס. מה זה? אין לי טראפים, שמתי לו באונסטר. די, די, למה אותי? אז איפה הוא? די! רגע, רגע, רגע. אתה יכול לחיות אותי. אני יודע, אני יודע. החבר הכי טוב שלי, אוהב אותך יותר מאחותי. אוי ואבוי. לא, יש אנשים על הלוט. לא, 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 פשוט לא. מה אכפת לי? אין לי איך להילחם איתם. מה תילחם אחי, אני אלחם, מה אני אעשה? זה היה בנג'י אחי, בנג'י הרגו פה. אם זה לא עכשיו, אז זה לעולם לא. וזה עכשיו. תתופף! ביי ביי. קח את הקפלר, קח את הקפלר. ברח, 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 אין לך זמן! תעוף, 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 כפר עליך. פעם אחת בחיים שלך תרים אותי גם. מה? סתם, סתם. אנחנו דו פרטנר מהסרטים. זה מה שאני... החבר הכי טוב שלי! יואו, יש שם לוט ברמה, אחי, יש שם לוט ברמה מוגזמת. שים לנו שוקוויב לשם, שים לנו שוקוויב לשם, שים לנו שוקוויב לשם, מהר, מהר, מהר. אהבת אותי לאונולולו, אחי. סע, סע ללוט, אחי, הכל טוב, סע ללוט. אחד פגוע 104, 104, הכל טוב. סללות, הכל טוב. כל צודו. אני פה. יש מאחורינו, כן? פגוע 50. הוא לא מגיע לפה מאחוריך, בכלל. מאחוריך, מאחוריך, מאחוריך. אני יודע שמאחוריי, ואין לי מה לעשות, אני בלי בניות. יש אנשים פה. בן אדם עם סנייפר, תראה. הוא בנוק, הוא בנוק, הוא בנוק, זה עד מזיגי.
אין לי כלום, אין לי מה להתעופף אליו, אחי. אין לי מה להתעופף אליו. שמתי לנדפד, אתה יכול לראות אותו. מה לנדפד ריפ, אחי? דידי, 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 בוא אליי. אין, אני לא יכול לנדפד ריפ, אחי, אני אומר לך. אז אני בא אליך עם מלא דברים. אני... מי זה היה? זה אתה עשית היום מטומטם. לא, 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 אני. אך, אך. אז מי, סבתא שלי? פגוע, פגוע כל השילד, פגוע כל השילד. אין אחי, זה הפיל אותי עד למטה. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. מה יש לך, מה יש לך? תביא לי משהו, אין לי בניות. זהו, 80. יש לך עוד משהו? זהו. לא, להעיף, תעופה, משהו תעופה. לנשפן? לנשפן. שילדים? היינו פה, בוא, אין שילדים. לא היה להם. יופי, הפלתי אותם. ספלשים. הוא מתעופף אליך, הוא מתעופף אליך, שים את הספלשים, שים את הספלשים. הפלתי אותו טיפה. שיט, זה לא שוטגן, אני בהלם, אין לי שוטגן. אוי, מה? אין לי שוטגן, אחי. הוא עליי, הוא עליי, הוא בדיוק עליי, לקח לי את הבניות. יכול להיות לו הילים. ריפ, אחי. אוי, בעבוד. למה, שאטגן, אתה פה עליך. ג'י-ג'י אחי, ג'י-ג'י. ג'י-ג'י חברים יקרים, כאן זיגזג זונג מהאולפן החם והרדיו החם של זיגזג זונג. כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ, לפרגן בלייק, להפעיל את הפעמון. אנחנו מנסים להגיע כאן ל-100,000 רשומים, אז כל מי שפה ולא רשום עכשיו להירשם. ג'י-ג'י בצ'אט חבר'ה, ג'י-ג'י בצ'אט.